שלום לכן ולכם. הכנתי מראש קרשה, קצוצה או פרוסה, פטריות, שרימפס, קלמרי, אתם יודעים ויודעות שאני אוהב לפרוס את הקלמרי ולהכין אותו עם הסכין היפנית שלי כדי שתצא צורה מהממת. יש לי פה פטרוזיליה כוסברה, חמאה, שמנת, במקרה הזה זה טרה, מלח גס, פלפל, וכמובן מחבת חמה. והיום אני אשתמש גם בשמן קנולה, מעט. חם מאוד. גם בשמן זית. תראו איך הכל פה. רואים, העשן שעולה, זה כבר מראה שהמחבת חמה. נקפיץ קצת את הקרשה והפטריות. דרך אגב, את השרימפס והקלמרי והראשי קלמרי חלטתי במים רותחים לכמה שניות כדי להוציא מהם את הלכלוך. ודרך אגב, קיבלתי מסבא וסבתא קצת ערק, ותכף תראו למה. כי אני חושב שפירות ים צריכים לקבל מעט אמיס. היה לי פרנו או משהו, זה יכול להיות נהדר. הכנסתי את החמאה, כי חמאה זו חובה. אני אוסיף את פירות הים. עכשיו תראו מה עשיתי. שמתי מעט שמן קנולה, נכון? מעט שמן זית, חמאה, פטריות, קרשה, פטרוזילי וכוסברה. כמו שאתם יודעות ויודעים, אני מאוד אוהב מסבי טיבול. ושוב, אל דאגה לעניין הכלים, אני לא נשוי, אבל יש לי מדיח כלים. נקפיץ את זה מעט. עכשיו שימו לב, האש היא מאוד חזקה. למרות ששמתי, אני אוסיף עוד קצת מלח גס, מעט פלפל גרוס. ועכשיו כדי לפתוח את הכל אני מוסיף ערק ונדליק את זה. איזה יופי, איזה יופי. כמו שאתם רואים ורואות, יש לנו פה להבה מצוינת. אקשן. כמה שאני אקפיץ, הלהבה תגדל יותר. ולזה אני אוסיף קצת שמנת. וניתן לזה להצטמצם לעוד כמה שניות. עכשיו אני הולך להביא מעט שום קטוש שאני אוסיף פנימה. לא רציתי לשים את השום בגלל כל האש וזה, כדי שהשום לא יישרף לי. בעוד שנייה אני אוסיף את השום ונצמצם את כל הרוטב המצוין הזה
ועוד כמה שניות. עכשיו, כמו שאמרתי, מכיוון שלא רציתי לשרוף את השום, אז אני יכול להוסיף אותו לאחר מכן. הוספתי כמה שניים. דרך אגב, זה שום של הררית. מצאתי את הדבר הזה ממש ממש מצוין. נקפיץ את זה מעט. ובגלל שאני רוצה להסמיך את הרוטב, אני אמזוג מעט קורנפלור עם מים. כמו שאתם יודעות, קורנפלור קושר את הכל ביחד. קורנפלור בעצם זה חומר מקשר, הוא גם מסמיך אבל גם קושר את כל הרכיבים ביחד. והנה לנו מנת מוקפץ של שרימפסים, קלמרי, ברוטב ערק או אניס, לא חייבים ערק, אפשר פרנו, אפשר כל דבר אחר. לפי דעתי זה נראה מצוין. אוח, אם היה אפשר להעביר את הריח כמו שאומרים. בתיאבון, בתיאבון.